הוא אומר, יש שאומרים בחוץ שצריך הרבה יותר מזל משכל. הוא אומר, זה מה שאנשים אומרים בחוץ. הוא אומר, ואני בשם התורה הקדושה אומר שצריך רק מזל. הוא מביא ראיה. הוא אומר, מה הראיה? הוא אומר, באה אליי גברת שהיא בת עניים, שלעולם לא ראתה כלום טוב בחיים, והתאהב בגביר. איזה אחד התאהב בה, איזה גביר? והגביר הזה שהתאהב בה, אהב אותה וקנה לה ונתן לה. עכשיו רגע, בת עניים, אין לה תואר, לא יודע אם פעם פתחה את הפה ו... מה את מבינה שהיה לה פה? מזל או שכל? תראה איזה יופי כמה ישר אומר. נכון שהבנו את זה? רק בואו תראו כמה היא מפגרת. לא משנה. הוא אומר, תקשיבו. הוא אומר, ובעלה שהעריף עליה חום, אהבה ונתינה, ולימד אותה השכלה, התחילה להשכיל, הוא אומר, היא קיבלה יום אחד שכל, ויום אחד נהייתה חכמה, ויום אחד נהייתה נבונה, והיא התחילה להרים את האף עליו. זה לא בדיוק ככה. זה לא כמו שאתה חושב. נראה לי קצת אחרת. עשתה לו כל מיני תרגילים של איץ' ניסנצ'י. והוא אמר לה, ככה? אמר לו, ברור. מאיפה לך שזה בריבוע, בשורש, בחזקה? אמר לה, הבנתי. גירש אותה. מה זה ברק? אמר לה, לשי לי כפרה עלייך. איך אומרים, אם לא טוב לו, יום טוב לו. ויום אחד עם השכל הזה הלכה והתחילה לעבוד ועבדה ופיתרו אותה שם, פיתרו אותה פה, פיתרו אותה פה. והייתה חכמה גדולה. ויום אחד הזדקקה לכסף מהציבור. הוא אומר, קו הישר, אז תגיד לי, מה יותר חשוב? המזל או השכל? עם השכל פירקת בית. עם החוכמה שברת את הצורה. עם החוכמה שלך והדעת, שכזו דעתנית זרקו אותך מכל מקום. ובסוף את זקוקה לקצת מזל שיתנו לך. מתי? שהיה לך הרבה מזל שלא היה לך שכל. זאת אומרת, מה צריך יותר? מזל או שכל? תודה רבה. תודה רבה. עכשיו אני יכול לשתות מים, רגע. מזל טוב.